אדם ששומר על הפה שלו ומדבר בצורה נקייה, בצורה מכובדת, דבר ראשון הוא מכבד את עצמו. פעם אחת ששתקת, 100 מחלות ממירות הלכו מהבן אדם. אם נגזר עליו 100 גזירות, בטל, שתיקה אחת. האדם צריך לדעת, בדרכי נועם אפשר לעשות הכל. תבוא לאדם בחיוך, תגיד לאדם, תשמע, הלו אתה יודע, אתה אדם חכם, זה לא מתאים לך. מי ששותק בבית, אי אפשר להבין איזה שכם מחכה לו. אומר רבי יואל מסאטמר יסוד גדול, מתי שאתה מדבר לשון הרע ואתה מפיץ שקר על חברך ואחר כך אתה עושה תשובה מכל הלב, מעומק הלב, אתה מתחרט על מה שעשית ואתה מבקש מחילה ממי שדיברת עליו לשון הרע, הקדוש ברוך הוא עושה נס שכל האנשים ששמעו את הלשון הרע שדיברת וזה הופץ מה שדיברת, כולם שוכחים את הלשון הרע או כבר לא מאמינים בו. וברגע שלא מאמינים בו, אז ככה גם אין הלשון הרע זה קיום, והשם על ידי זה סולח לך על הלשון הרע שדיברת. אתה רואה, מחלוקת תברח. אל תיתן לזה להמשיך, תברח. תבינו כמה יש כוח בפה. אומר החפץ חיים, מבטיח אני, מי שיקבל עליו שמירת הלשון, יתברכו נכסיו יותר מכל הברכות. ומבטיח אני, שיציל אותו הקדוש ברוך הוא, מכל מיני פגעים ומחלות. דע לך, הנושא הזה חשוב. רבי יהודה סגל היה ראש ישיבת מנצ'סטר באנגליה, והוא כותב, אישה, אימא, שלומדת שתי הלכות בין לשון הרע, יכולה לבטל את כל הרעות מהבית שלה. הלשון זה חרב חדה, זה מוות מחיים בידיו. אדם יכול על ידי הלשון שלו להאריך ימים, יכול על ידי הלשון שלו לקצר את חייו. כל תלוי בלשון של האדם. השתיקה מעלתה גדולה מאוד. אם אתה לא יודע אם כן לדבר או לא לדבר, אז שתוק, אל תדבר. חז"ל אמרו, מילה וסלע ושתיקה בטרן. כשאתה מדבר מילה, כאילו הרווחת עכשיו דולר. כשאתה שותק, הרווחת פעמיים. אומר הגאון מווילנה, אם אדם רצה לדבר לשון הרע על חברו ובלם את פיו, הקדוש ברוך הוא בלם את גזר דינו על ילדיו. מה מעכב את הגאולה? לשון הרע. לא לדבר על אף אדם לשון הרע. צריך האדם כל הדיבורים שלו יהיו בדברי תורה, לא בדברים בטלים ולא בלשון הרע. רדיו, שמרחם, יש הרבה תחנות, משדרים שם חומר פסול לעם ישראל. סוגר. אבל עוד חודש אולי עוד פעם יפול. על החודש, על היום. על השעה תקבלי שכר. רב שח אמר, איך אפשר לפתוח את הפה בלי לעבור פעמיים על חפץ חיים ביום? ככה רב שח אמר. מדברים, עונים, שומעים, כמה הרס אדם עושה, תלמד הלכות לשון הרע. אתם יודעים צדיקים, מי שלמד הלכות לשון הרע כל יום מה יהיה? גם אם הוא לא יקיים את זה, עצם זה שהוא למד את זה, בזכות זה לא ידברו עליו לשון הרע. לא לדבר על אף אדם לשון הרע. אנשים הורגים, חיים במוות ביד הלשון, הורגים, הורגים, הורגים. אפילו אתה לא שם לב מה אתה אומר. דבר קטן שאתה משתדל בתשובה, זה יכול להפוך את העולם. אדם מזהם את העולם בלשון הרע, מקלקלים את הדעות, הילדים בבית, הוא רואה את האבא מתנהג בבית כמו בהמה, את האמא מתנהגת לא טוב, איזה ילד יצא, מה? ואחרי זה אתה אומר, למה יש לי בעיה? כמה זה קשה שאדם מדבר רע, אפילו זה אמת. אבל אדם שמדבר בדברי תורה ותפילה, כתוב כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. כמה שתדבר יותר, יוסיפו לך עוד שנים ועוד חיים טובים יותר. אין לך מה לדאוג מהבחינה הזאת. אתה לא שם לב מה אתה אומר, אפילו תדבר עם עצמך, תשב עם עצמך בבית הכיסא ותדבר באוויר, תגיד לא נגנב, עצם זה שאמרת את זה מהפה, זיימת את העולם. שתו בשמיים פיהם ושלמתי על אכבר. אדם יכול להיות פה והלשון שלו תשוטט באמריקה. הוא שולח שם טלגרם, פאקס, טלפון אחד, הוא אומר, זה פלוני עשה כך וכך וכך, ברגע אחד הרג את חברו. עם דיבור אחד אתה יכול להציל, עם דיבור אחד אתה יכול לרד לבאר שחר. חס ושלום, הוא מדבר דברים בטלים ולשון הרע בלשון, זה מקצר את ימיו. למה? יש דיבורים פצועים לכל אחד כמה לדבר בחיים שלו. לפי זה, נתנו לרשות מה לדבר. כשאדם מתחיל ללמוד את ההלכות, הוא יודע את זה לקרוא לשון הרע.
לדעת שבאותו לשון, באותו כלי שאנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, מבקשים את הרפואה לילדים, מבקשים את הפרנסה, מבקשים את הבריאות. חפץ חיים אמר, אנשים רצים מסוף העולם לסוף העולם למצוא סגולות. מה אמר להם? את חפשו סגולות, תשמרו על הלשון. אבל אדם שדיבר רכילות ולשון הרע יורד לשאול של התחתיות. אחד, אם דיבר על מישהו לא נשאר לו כלום, ועל זה שדיבר ועוד נחלך והרס ורצח, זה מוריד אותו למקום הכי נמוך. אחים יקרים, נזכה כולנו בעזרת השם לשמור את פינו ושוננו. בזכות זה נזכה לביאת משיח, תזכנו בקרוב, רחמים, אמן, כן יהי רצון. נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא שיבה.